ישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען, רש"י על המקום. רש"י על המקום, וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. אומר רש"י, ביקש יעקב לשב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. אמר הקדוש ברוך הוא לו, דיין לצדיקים, מה שמצפה להם, תוקן להם לעולם הבא, אלא עוד שמבקשים לשב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. פלא פלאות? מה כתוב פה? מסתכל על זה, אני לא מבין כלום. מה? למה יעקב אבינו רצה לשבת בשלווה? הוא רצה לנסוע ל-EY, לתפוס גלים? מה הוא רצה? ללכת לעשות וויקנד בכנרת? מה זה לעשות? ספא? ללכת, אני יודע, מה הוא רוצה? יעקב רוצה ללמוד תורה, רוצה שקט, די, סבא, צרות, מפה ועד אחר כך. לא שלבתי ולא שקטתי ולא נחתי ויבוא רוגז, לא שלבתי מעשיו. ולא נחתי, לא שלבתי מלבן, ולא נחתי מעשיו, ולא שקטתי מעשיו, ולא נחתי מדינה, ויבוא רוגז, קפץ עליו רוגזו של יוסף. כל החיים שלו נרדף. לא מספיק, מה אתה רוצה ממנו? לא דיין לצדיקים, אומר הקדוש, תגיד לי, אתה עושה צחוק? מה אני פה מכין לך עולם הבא, אתה רוצה גם לשבת בשלווה? חלעה! אתה רוגזו של יוסף. זה נשמע לא טוב, נכון? נשמע לא טוב. זה כאילו יש לי איזה עובד, להבדיל, כן? העובד הזה עובד אצלי, ואני משלם לו משכורת יפה, ואני רואה שעכשיו ביום אין עבודה. מה, אני משלם לו משכורת ויושב בשקט? שטוף את המשרד, תעלה למעלה, תרד למטה, תזיז את האבנים, תעשה זה, לא מספיק חמת הכנסת בחודש? מה זה? זה נשמע לכם הגיוני, בורא העולם, אברהם הוא אבי, האבות הקדושים, הם מרכבה לשכינה, אהבת העולם. אז מה קורה פה? רבותיי, אני הסברתי את זה פעם קצת שונה. וזה כל כך אמיתי. פשט אמיתי. פשט הדשמה עלה לחידוש נפלא. אומר ככה הקדוש ברוך הוא. מה? וישב יעקב ביקש לשב בשלווה. אמר הקדוש ברוך הוא, לא דיין לצדיקים. מה זה לא דיין? להנחיל אוהבי יש, ועוצרותיהם המלא, כל צדיק וצדיק יש, שי עולמות מחכים לו, שי, 310 עולמות. אתם יודעים מה זה 310? לא רחובות, לא עיירות, עולמות. אבל לא עולמות של העולם הזה, שזה גבול, בלי גבול ובלי מידה. ואכלתיך נחלת יעקב, אביך נחלה בלי מצרים. עולם הבא זה נצח, זה גודל אינסופי. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, אני רוצה לתת לצדיקים כל כך הרבה, הוא רוצה לשבת בשלווה? לא דיין לצדיקים, זה לא מספיק מה שאני רוצה לתת לו, צריך לתת להם עוד. הוא יישב בשלווה, מה הוא יקבל? יקבל פחות. כשאדם נמצא בצער, כשאדם נמצא בלחץ, כשאדם נמצא בקושי, אז פעם אחת בצער זה כמו אלף פעמים שלא בצער. אומר ישבו, לא דיין לצדיקים, מה שמתוקן אליו. שישבת בשלווה, הוא גזור שאני עושה, ועכשיו יעקב אבינו מקבל שכר כפול ומכופל כפלי כפליים. צריכים לדעת רבותיי שקשיים בחיים שלנו בונים אותנו. אנשים נבהלים מקשיים, מפחדים מקושי, יש כאלה כל קושי, בורחים. איך שיש לו קושי עם אשתו? רבנות. כאילו מוכרים שם קפה. תגיד לי מה, אתה מפגר? מה זה? מה זה? מה זה השטויות האלה? לפני שמתחתן, הרב זיווג, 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 הרב ברכה לזיווג. אחרי שמתחתן, הרב גירושין, גירושין. תגיד לי, אתה מדרוב? הכל בסדר איתך? מה זה? מה זה גירושין? זה שכל? תשב, תדבר, תלבן, תפתור, תגיע להסכמה, תגיע להבנה, תגיע לוויתור. כן, זו המילה הכי מפחידה. למה מתגרשים? כי אף אחד לא מוותר. אמר רב שלמה זלמן, נוער בחלב השלום, זאת אומרת, כל ישראל אמר, טובים השניים מן האחד. אמר הרב, תראו איזה יופי. מה הפשט טובים השניים מן האחד? פשט פשוט טובים שניים אחד. אמר רב שלמה זלמן אומר בך, הרב שלמה, תשמע, אם אתה רואה שטובים השניים, אתה רואה ששניים הם מצליחים, תדע לך מן האחד, יש פה אחד שמוותר. מעוגל אותו אחד שיודע לוותר, הטובים השניים. אנשים לא אוהבים לוותר. פעם מישהו בא לרב שח, אמר לו, הרב, תברך אותי לשלום בית. אמר לו, ברכה לשלום בית? אין ברכה לשלום בית. תוותר, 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 לך. פעם מישהו בא לרב שח, אומר לו הרב, ברבה, אומר לו אשתי לא עושה, לא שוטפת את הבית, לא עושה כלים, הרב, הוא חושב שיגיד לרב, תגרש ממנה, מה אני אעשה?
אמר לו, אז תעשה כלים ותשטוף את הבית. שמעתם? אתה מבלבל את המוח. בשביל זה מתגרשים? משוגע. תעזור, שים יד, מה זה כל דבר פותרים בגירושים, בכללות, במכות. תגיד לי, אתה משוגע?